זהו הכפר שייך דנון בגליל המערבי. היום אפגש עם קבוצת נעימה, נשים ערביות ויהודיות מקדמות השותפות. הן יצרו קהילה משותפת באזור ומתמידות בכך כבר 4 שנים. הסתקרנתי לשמוע את סיפורן. אז מה הייתה המוטיבציה להקמתה של הקבוצה? אירועי צוק איתן 2014 והאווירה המתלהמת שנוצרה סביב המלחמה הזאת, מצד אחד פחד מאוד גדול של כל הצדדים, אני חושבת, ושנאה מאוד גדולה, בשבילי זה היה קו אדום. אחרי צוק איתן היה הרבה يعني نتوك هربي بعيوت كمعت إباتي تهبنا كيف إيفو نحن 30 سنة عفدين بياخد ببطم أدرواك إلو أويفين لو خبرين חיפשתי עוד יהודיות, במיוחד אלו שפחדו מערבים, שהם דיברו איתי בצורה של אוי, אני מפחדת להיפגש, מה הם יגידו, מה הם ירצו. ואמרתי, זה בדיוק הסיבה בשביל להקים קבוצה כזאת. ישנן תוכניות רבות הכוללות מפגשים בין יהודים לערבים. המפגשים הם לרוב חד פעמיים או לתקופה מוגבלת ומונחים מקצועית. נעימה לעומת זאת היא קבוצה המתקיימת עצמאית במשך שנים ומזמינה מנחות מדי פעם. על פי מחקר של הפרופסורים לפסיכולוגיה אמיר ובן ארי, מפגשי דיאלוג יכולים לקדם שינוי בשלושה תחומים. התחום הקוגניטיבי, הכולל שינוי בעמדות, בתפיסות, בסטריאוטיפים ובדעות קדומות. התחום הרגשי, הכולל עיבוד תחושות הדדיות בין חברי הקבוצה. והתחום ההתנהגותי, הכולל הגברת הנכונות למפגש ולשיתוף פעולה. שאלתי את חברות הקבוצה לדעתן על השפעתה של הקבוצה עליהן ועל סביבתן, וגיליתי שתשובותיהן הכילו את אותם שלושת המרכיבים. אין ספק שמה שקורה בקבוצה כזאת, שיש בה מרקם יחסים כל כך חיובי וטוב, שיש בה די איזון בין חברות שונות, יש לה הדהוד בתוך בני המשפחה, בתוך מעגלים שונים שנפגשים. ומה חושב הגבר שבביתו אנו מתארחות? במצב הקיים, בסיבוכים הקיימים, זה קשה, קשה מאוד. אבל הם עושים את הדוגמה. הם מראים לנו איך אפשר לשוחח ביחד, להבין אחד את השני. רציתי לשמוע גם איך הן מתמודדות עם המטענים וההתנסויות של כל אחת, עם הנרטיבים האישיים, עם הכאב. מה קורה אחרי אירועי אלימות? כל האירועים שעברו עלינו, אנחנו פשוט דיברנו עליהם. זה לא הזיק וזה להפך. זה יותר ויותר חיזק אותנו ונתן לנו להיות ביחד. תמיד דיברנו על הכאב של האנשים, גם של הנפגעים וגם של המפגעים. אנחנו חייבים, אפילו למרות שזה כאב, אם זה מבחינה החברה הערבית או החברה היהודית, אבל אנחנו חייבים לדבר. בית עמק נוסד על כפר ערבי בשם קוויקאט, ואני ערה לעובדה שזה קוויקאט. אני שמעתי את הסיפורים של התושבים ודאגתי ללכת, לשמוע, לשאול. אני מנסה להתחבר לחוויה שלהם ולהיות חלק מזה. לא בשביל לרחם עליהם או להרגיש רע בשביל עצמי, אלא רק לדעת, להיות חלק מזה, להיות לדעת. אנחנו לא רק שנשב ונדבר ולאכול וזה, אבל אנחנו גם צריכים לשים על הפצע שלנו, לרבות את הפצע. הפצע, שכל אחד יש בפנים משהו שיש לו פצע בפנים, והוא כאילו רק סותם את זה ככה, שאף אחד לא יראה את זה. אנחנו מאוד זהירות לאן זה הולך, עד כמה אנחנו נכנסים לזה. לא נגענו בקונפליקט, בנרטיבים השונים עד הסוף. נגיד ביום הנכבה או יום העצמאות, הרגשתי שזה קצת כאב לחלק. פעם דיברנו על עצי זית, זה היה בט"ו בשבט אחד. דיברנו בזוגות. שמעתי את הסיפור שאני מספרת לך עכשיו מהערבייה, שהיא אמרה,
היא מדברת אליי על העצי זית, אבל העצי זית האלו היו, הם היו שייכים לאנשים אחרים, והיא בכלל לא התייחסה לזה. היא אמרה לנו את זה אחר כך, כשהיא הרגישה יותר בטוחה, שיכולנו, שידעה שאנחנו נוכל להכיל את זה. היום הן עובדות בקבוצות קטנות על פוסטרים שיתארו את החוויה שלהן בקבוצה, עם מינימום דיבורים. ואז מתפתח לו שיעור ערבית מאולתר. נתעלם עכשיו או תעלמנו? הלוגה מן אל-שריה, מן אל-אסחבי מן מזרה. תעלמנו מבד. אנחנו איסם נתעלם ונחכם איסער. ומה עולה מהפוסטרים? כאן יש לנו קצת את הבלגן שיש בחברה, אבל כאילו אנחנו בנעים החיים בתוך איזה קפסולה. איש של שפיות. אנחנו כמו עכבר וחתולים, רוצים לגשר את חיים יותר טובים, חיים של שלום. מי העכבר ומי החתול? מי החזק. אז איך הן רואות את העתיד בגליל המערבי ובארץ בכלל? האם יש להן תקווה לעתיד טוב יותר? זה אפשרי. זה אפשרי שיהיו לנו חברויות, וזה אפשרי שנכיר. וזה מרקם החיים פה בגליל המערבי. אם יש לנו את השקט והשלווה, בכל העולם לא יהיה כמו המקום שלנו.